מי שיושב לידך. כתבה ריקי זקן. מי שיושב לידך הוא אדם כמוך. מי שיושב לידך לא טוב ממך, הוא לא חכם ממך, הוא לא יפה ממך. נולדתם בדיוק אותו הדבר. נולדתם אדם נהדר. שניכם אוהבים שאוהבים אתכם. שניכם אוהבים שמקשיבים לכם. שניכם לא אוהבים שמפריעים לכם. מי שיושב לידך, לפעמים גם הוא חושש ממך. הוא רגיש כמוך. זקוק לבריאות, לשמחה, למזון ומנוחה. מי שיושב לידך לומד כל יום בדיוק כמוך משהו חדש על העולם. הוא שואל כמוך מה זה להיות אדם. מי שיושב לידך הוא חבר, וגם הוא רוצה שהכל יהיה בסדר. מי שיושב לידך הוא אדם כמוך. איפה החיוך שלך? כתבה ריקי זקן. מה איתך? מה איתך? איפה החיוך שלך? בוא אראה כאן לכולם שגם לך יש חיוך מושלם. מה איתך? אל תחביא את החיוך שלך. שתף חיוך כל יום, אל תשכח. כי החיוך שלך בלתי נשכח, עד כדי כך החיוך שלך יפה כל כך. שוטף חיוך כל יום, אל תשכח. אל תשמור את החיוך שלך רק לעצמך, מה איתך? כולם רוצים לראות אותך מחייך בשמחה. אז בוא נראה אותך, בוא נראה את החיוך שלך. חבר אחד מאת ריקי זקן. כל אחד צריך חבר שלא ישפוט אותו ויהיה פשוט רק חבר שלו. כל אחד צריך חבר
שיבין אותו, ברעש, בשקט ובין המילים. כל אחד צריך חבר לספר לו סודות כמוסים. והם יצחקו והם יבכו, יציירו וימחקו. חבר קטן שיהיה קרוב, חבר אחד שעליו יחשוב, אחד שיחכה לו שישוב, חבר אחד חשוב. כל אחד צריך חבר אחד אשר מכל החברים כולם יהיה חברו הטוב בעולם. יום נעים, מעט ריקי זקן. מי מביא את הרוח לשרוק באוזני? מי מביא את הרוח להנעים את זמני? לפעמים הרוח משתוללת וחודרת אל הגוף, לפעמים הרוח מבקשת שגם אני תעוף. ונשרוק לנו שנינו שריקה מיוחדת, כזו אחת ארוכה שהרוח אוהבת. תמיד הרוח שוכחת ותמה שערה, מי מביא את הציפור, מי נותן את השיר במקורה. מי מביא אליי ציפור כאשר תמה הכרה. מי מביא ציפור אל עדן חלוני, מי מביא ציפור להנעים את זמני. ציפור אהבה, איזו חביבה, מבקשת שיעוף, אבל אין לי כנפיים בגוף. ציפור אהבה, איזו חביבה, תמיד יודעת את הדרך, איך באים, מתי חוזרים, העננים לה מספרים. מי מביא עננים לטייל מעליי? מי מסיע אותם? לפעמים הם נראים נוחים, לפעמים קודרים והפוכים. איך ושתמיד העננים שמחים. מי מביא עננים טובים אל העולם? ומדוע זה לא כולם רואים אותם? מי מביא לך פרח? מי ממציא את הריח? מי בא את זמנך להנעים? קח חיבוק, כי זה נעים. Thank you.
פרפר שחור, פרפר לבן, מעט ריקי זקן. הנה פרפר לבן, הנה פרפר שחור. פרפר לבן אושר, פרפר שחור לומר. והגינה צועלת, ירוקה ומזמינה, פרפר לבן ופרפר שחור באותה ההזמנה. בשמש של סתיו צמח לו חצב, טיפות על מעליו. חצב ישר בלגינה, מצד אל צד, עונה, מזמין פרפר לבן ופרפר שחור, באותה ההזמנה. פרפר לבן, סב סב, פרפר שחור, סב סב, מסמכים את החצב. עלים נושרים בגינה, ענן אפור מעל חנה, והוא מזמין פרפר לבן ופרפר שחור באותה ההזמנה. הנה פרפר שחור, הנה פרפר לבן, עפים אל תוך קשת בענן. ילד בגינה, כתבה ריקי זקן. בוא ילדי, נרד אל הגינה, הבית הנה באה היונה הלבנה. בוא שכח ילדי יקור, הקשב נא לשירת ציפור. והציפור אומרת, אל תדאג, מחר תברי, תהיה חזק. וציפור אחרת לעונה, טוב שבא הילד לגינה. ציף ציף, ציף ציף צוף, טיף טיף, טיף טיף טוף. וטיפת מים על פרצוף. בוא ילדי, נשב קרוב, נתבונן מעלה לעצים, על פסגות נוצצים, ותספר לאיזו פסגה תטפס ועם איזה חבר. מי לך יהיה אורח, ואם היא תחלוק ריחו הטוב של פרח, כאשר תברי ותהיה שמח. בוא ילדי, נרד לסתיו שבגינה ותספר איך בסוף הכל עובר.